הייתה המתקפה הגדולה ביותר של צה"ל על מטרות איראניות אי פעם. קרוב ל-50 מטרות של מיליציות שיעיות הושמדו הלילה לאחר שבצה"ל הוחלט להגיב בחומרה. המתקפה של כוח קודס בסוריה, בפיקודו של הבכיר האיראני קאסם סולימני. זה התחיל בחצות. האיראנים הצליחו בפעם הראשונה להוציא אל הפועל מתקפת טילים. מתוך מסעית ניידת שודרו לפחות 20 טילים לעבר מוצבים קדמיים ברמת הגולן. רוב הטילים נפלו בשטח סוריה. 4 מהם יורטו על ידי מערכת כיפת ברזל, לא היו נפגעים ולא דווח על נזק. בשלב הזה התכנסו ראשי מערכת הביטחון בבור בקריה ובפיקוד הצפון. הפקודה הייתה ברורה, להגיב בחומרה רבה. הרמטכ"ל גדי איזנקוט שביקר בצהריים בפיקוד הצפון פיקד על הלילה הדרמטי הזה. מטוסי חיל האוויר המריאו לסוריה ותקפו 50 מטרות. הצלחנו להביא את היתרון היחסי של האוגדה, של הפיקוד של צה"ל, ולפגוע בכוחות אויב משמעותיים שעמדו בתקופה האחרונה לנגדנו. הנה, זו מפת המטרות. בין היתר הותקפו אתרי מודיעין איראנים המופעלים על ידי כוח קודס, מפקדות לוגיסטיות של כוח קודס, מתחם צבאי ומתחם לוגיסטי של כוח קודס בקיסאוויה, מחנה צבאי איראני צפונית לדמשק, אתרי החסנת נשק של כוח קודס בשדה התעופה דמשק בינלאומי, מערכות ומוצבי מודיעין המשויכים לכוח קודס, תצפית, עמדות צבאיות ואמצעי לחימה באזור החיץ. הם צריכים לזכור את היומרה הזאת ש... אם אצלנו יהיה גשם, אז אצלם יהיה מבול. נוצרה לישראל הזדמנות לעקור את איראן מסוריה, ואנחנו ננצל את ההזדמנות הזאת. כמו כן, הושמדו המשגר האיראני ממנו שוגרו הטילים לעבר ישראל הלילה. חיל האוויר תקף גם סוללות הגנה אוויריות סוריות, אשר ביצעו ירי על אף העזרה הישראלית, ומערכות עירות אוויריות השייכות לצבא סוריה. בצהריים מתברר כי ישנם לפחות 23 איראנים שנהרגו במתקפה, בהם גם כמה סורים. באמת כולם פעלו בצורה מקצועית מאוד, מתואמת מאוד, ואפשרו לנו בלילה במספר שעות של לחימה לממש את ההישגים המשמעותיים שרצינו. ישראל סיימה אתמול בהצלחה מבצע צבאי רחב היקף והעבירה את הכדור חזרה למגרש האיראני. האם כוח קודס יקבל פקודה מאיראן להתקפל נוכח הכישלון המהדהד? האם איראן תמשיך להגיב בירי טילים לעבר ישראל? האם חיזבאללה ייכנסו למשוואה? בצה"ל בוחנים איך יתקבל הלילה הזה בצד השני ואומרים היום כי ייתכן ויעברו כמה ימים עד שנדע לאן פנינו. בכל מקרה אומרים בצה"ל, הכוננות הגבוהה בצפון תימשך עד הודעה חדשה.